בישראל. אפשר לשאול מכבודה? אני? סתם, רק המפקדת של הבסיס הזה. במי אתה? את המפקדת, מצוין, את יכולה לעזור לי. ולמה שאני אעשה את זה? תראי, אני לא יכול לספר פה את כל הפרטים, אני בשליחות סודית של הרמטכ"ל. זה בקשר לאשתו, ולמסיבת הפתעה שלה. מה אתה אומר? טוב, אם מדובר ברמטכ"ל ובאשתו, אז ברור שאני מוכנה לעזור. אולי נלך ללשכה שלי, נדבר על זה בשושו? נורא נחמדה. אתה לא יודע כמה.